נקראת קווין. לא יכולת לבוא עם יציאה יותר טובה מזאת. יואו. זה קווין מושפל. תקשיב, הודעה לכל הגולשים. תסביר את הדו-משמעות. תסביר את הדו-משמעות. עכשיו חשבת על הדו-משמעות. זה תלת-משמעות. למה? גולשים באינטרנט, גולשים. גולשים. וגם... יש עוד משמעות בטוח. לא, תזהר. לא, נו. איזה איתי אתה? נו, תסביר את התלת משמעות. רגע, מוריה, את לא יכולה לקחת... אתה לא יכול לקום רגע. תחזירי כל השק שלי. שק שינה. יואו, אתה דואג רגע לתחת של עצמך, קווין. זה הדבר הכי שקרה. אז תקום ותשים. זה לא, זה גם... תקשיב, זה יכול גם להפיל את הנרגילה, זה יכול להפיל את הגזיין. שק שינה. נו, תמשיך. לא, תזהר. צריך לשים את ה... טוב, בסדר, אני יודע. נו. הודעה לכל הגולשים. היום גילינו שהולך להיות שקע. בין 14, תסביר את הנתון. בין 14 ל-24 קשר. מה זאת אומרת? שיכול לקרות פתאום משב רוח של 24 קשר בזמן שאתה גולש, אז היזהרו גולשים. אל תגלשו. איך זה נקרא? אל תגלשו בין האזור של הדובה הגדולה לכוכב הצפון. כי יש, מה? יש שקע. טל, חכה. הודעה נוספת לכל הגולשים. קווין, לא, יש פה שקע. יזהרו לו לגלוש בקרבת קווין. קווין לא יודע לגלוש. קווין גולש שנה, כאילו. נו יו, איזה נעלבי. אבי נעלבי. טוב, יאללה, צרידי.